הרבה תהילים, הרבה, לקרוא בהתלהבות, לבקש, להתחנן. לפעמים בן אדם קורא תהילים, אבל הלב שלו אבן, כל הלב שלו נהיה אבן, לא רק הצרות, הלב שלו נהיה חתיכת אבן. בן אדם שקורא תהילים בהתלהבות, ופתאום הוא מרגיש תוך כדי קריאת תהילים, הוא אומר, וואי, מה זה? דוד המלך מדבר לתוך הגרון שלי. זה בדיוק מה שאני צריך, והוא מתלהב ואומר. מוריי ורבותיי, זה מובטח לו, שישאיר את האבנים שם בציון של רשב"י. ויוכל לחיות חיים חדשים, לקבל חיים חדשים. אם רשב"י יכול לעשות תחיית המתים, כמו שסיפרנו מקודם, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שיכול לפתוח את כל הבעיות, כל הצרות שלך. לא משנה איזה סוג של צרות, לא משנה מה. רבי שמעון בר יוחאי אחראי. זה הביטוח הכי חזק שיש. אין יותר חזק מזה. אני מסמוך על שעת צרה אלא על רשב"י. כן, כדאי הוא, רשב"י, לסמוך עליו בשעת הדחק. כדאי. אתם יודעים, יש משהו מעניין. כמדומני, החתם סופר מביא את זה. הגמרא הראשונה שרבי שמעון בר יוחאי מוזכר בה, זה מסכת שבת, דף למ"ג. תשמעו טוב. מסכת שבת, דף למ"ג. לג. דף למ"ג. שמה זה הגמרא הראשונה שרבי שמעון בר יוחאי מוזכר. ושמה, בגמרא הזאת שם מסופר עם המערה, עם הכל מסופר שמה. בגמרא הזאת. עכשיו, מעניין שזה מסכת שבת. ולמי קראו שבת? רבי שמעון בר יוחאי. כמו הוא היה מנורה, שהוא היה נר האמצעי. כמו שהשבת משפיעה לכל הימים, אז גם רבי שמעון בר יוחאי היה משפיע לכל העולם כולו. זה היה רבי שמעון. כמו המנורה שהייתה משפיעה לכל הנרות. אז בדף למ"ג כתוב שם, תשמעו, זה משהו מעניין. יש שם איזו אמרה של רבי שמעון בר יוחאי, וכתוב עליה ככה, כמכך הוא עלה במערבה. היו צוחקים על זה בארץ ישראל. אמר החתם סופר, תבדוק מה יש מתחת למילים האלה, שמתי שמגיע היום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, כולם מחייכים. צוחקים. אסור להצטער. זה יום קדוש, גדול, ענק, שאם אתה הולך עם אמונה יוקדת, כל הבעיות שלך נפתרים. אין שום בעיה בעולם שיכולה לעמוד בפני רבי שמעון בר יוחאי. אין! שום בעיה! הכל מתגמד, הכל מתנמס. מקודם אנחנו ראינו שרבי שמעון בר יוחאי דיבר עם מלאך הר, זה משהו ענק. 30 לשונות של אש. מפחיד! מוסס אותו רבי שמעון בר יוחאי כמו פודינג מוסס אותו. אתה מדבר איתי על צרות כאלה? על מה אתה מדבר? אז מוריי ורבותיי, זה האמונה חזקה בצדיקים. זה האמונה. צריך לדעת שרבי שמעון בר יוחאי, עלית למרום שבית שבי. שבי ראשי תיבות שמעון בר יוחאי. משה רבנו לא יכול לעלות למעלה, עד שהתלבשה בו הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי. לכן כתוב על משה רבנו, עלית למרום, שבית שבי. שמו בך את מי? רבי שמעון בר יוחאי, את הנשמה שלו, אז אתה עלית למעלה והבאת את התורה. בלי זה לא הייתה לנו תורה. לא הייתה לנו תורה. כתוב שהתאספו החכמים בכרם ביבנה, אני חושב, ואמרו עתידת תורה שתשתכח מישראל. עמד רבי שמעון ואמר להם, כי לא תמוש, כי לא תשכח מפי זרעו. כי אות אחרונה י', לא, אות אחרונה א', תשכח, אות אחרונה ח', מפי י', זרעו י'. מה זה? לא חי. לא תשכח פי זרעו, לא חי. ככה הוא החליט. ומי צדק? הוא.
ומה הביטחון שהיה לרבי שמעון בר יוחאי שהתורה לא תשכח? מאיפה היה הביטחון החזק הזה? מאיפה לא היה את זה? כי רבי שמעון בר יוחאי זה האור שמתגלה באותו יום. הוא היה מבחינת אור המקיף, שהאור הזה הוא דוחה את החיצוני. מפחדים ממנו מהאור המקיף, מפחדים מהאור הזה. יש לו כוח חזק. למשל כתוב על ציצית, הוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. ידוע שהציצית יש בה הרבה אורות מקיפים. מי שמכוון כוונות בלבישת הציצית בבוקר, יש כוונה שם גם על אור המקיף. יש אור מקיף חזק מאוד. לכן האריזל אומר לישון עם טלית קטן. זה שכפ"ץ. החיצונים לא יכולים לפגוע בך, אף אחד לא יכול לפגוע בך. כשאתה עם טלית קטן אתה שמור. חלוטין, אין לך מה לפחד באף אחד. חוזק עוצמה. למה? יש אור מקיף. רבי שמעון בר יוחאי, רבו היה רבי עקיבא, והיה בהרבה יותר גדול ממנו. אז עכשיו אנחנו, מישהו פה יודע בכלל מתי רבי עקיבא נפטר? מישהו יודע מתי נפטר רבי עקיבא? לא יודע. לא יודע. מתי? רבי עקיבא נפטר ביום הכיפורים. נכון, כיפורים. נכון? מי יודע את זה? אבל מי יכול לעלות יום כיפורים? ומה אתה? אתה מבין? רבי עקיבא, ורבו של רבי עקיבא, ורבו של רבו של רבו. מי זה הרבו של רבי עקיבא? רבי אליעזר. היה רבו של רבי עקיבא. ומי היה רבו של רבי אליעזר? רבי יוחנן בן זכאי. נו, אלה, הם היו פחות מרשב"י, הם שמו את רשב"י, אז לא יודע אם מותר להגיד בכיס הקטן. כי הרי הם בעצמם אמרו שאני למדתי מרבי ולא ליקקתי ממנו כמו כלב שמלקק מים. אתם יודעים מה זה מים? ערב. זה ים, פה ים התיכון, אתה עומד על המפרץ, ואיזה כלב לוקח לכיכר. זה אומר לך אחד שידע את כל התורה כולה, ושיחת עופות, ושיחת כלים, ואת כל מה שאתה יודע. אז על אחת כמה וכמה, אם אנחנו עולים בדורות למעלה, איפה רשב"י? מתגמד לידה. אז מה זה? מה זה? מה, הם לא ידעו את הזוהר? רשב"י בא והוריד את הזוהר? מה פתאום? הם ידעו את הזוהר וידעו יותר מהזוהר. רק רשב"י הוא היה מאור המקיף. מי שהנשמה שלו היא מאור המקיף, הוא יכול להלביש דברים גבוהים מאוד, להוריד אותם למטה. זה היה כוח של רשב"י. המעלה של הזוהר זה לקחת דברים שלא נתפסים בשכל, הכל רוחני מופשט לחלוטין, ולהוריד אותו למטה. זה הכוח של רשב"י. אז רשב"י אמר, אני אור המקיף, אני יודע מה זה האור הזה. האור הזה הוא דוחה את החושך. אם ניקח את האותיות חושך, נסובב אותם, יהיה שכח. מאיפה באה השכחה? כשאין את האור הזה. כשיש את האור הזה, וזכרתם את כל מצוות השם. יהיה לך זיכרון. זה האור הזה שנותן את הזיכרון, כוח של זיכרון. כוחים מזיקים שמשם מגיעה כל השכחה. דוחה את זה. אז מוריי ורבותיי יקרים, עולו להילולה דבר יוחאי. כל כך היה חשוב לרבי שמעון בר יוחאי שיבוא אצלו. ואומר הזוהר שרבי יצחק תלמידו נכנס אצלו ואמר, נכנס לרבי יהודה ואמר לו שהוא מרגיש שהוא עומד למות. מאיפה הם הולכים? לרבי שמעון. רבי שמעון רואה את מלאך המוות. זה כולו עיניים. מלווה אותו. עוד מעט ייתן לו דקירה בסכין שלו הקטן, נגמור אותו. רקד לפני רבי יצחק, היה מבסוט, יש לו פה עוד הגשמת. החזיק רבי שמעון בר יוחאי בידו של רבי יצחק, ואמר, הריני גוזר, שכל מי שרגיל להיכנס הנה בכל עת ייכנס. מי שלא רגיל להיכנס, לא ייכנס. מי שנכנס פה כל הזמן שייכנס, מי שלא, תשמעו, מילים, מילים! נוצרה חומה. מלאך המוות לא יכול להיכנס. לא יכול להיכנס. לא יכול להיכנס לפה. יש פה אור מקיף. זה מפחיד.
נכנסו רבי יצחק ורבי יהודה, מלאך המוות נשאר בחוץ. שאל רבי שמעון את רבי יצחק, אתה ראית את אבא שלך מעולם העליון? שאם הוא ראה כבר את אבא שלו, כן? זה היה מסור, אותם צדיקים, שאם אבא שלהם מגיע מעולם העליון, מתגלה אליהם, זה הזמנה עם גושפנקה, לא יעזור. חייב לעלות למעלה. ויען רבי יצחק שעדיין לא ראה את אביו. פנה רבי שמעון לשמיים ואמר, לרבי יצחק הנני צריך כאן בעולם, כי הוא אחד משבע עיניים שלי. שומעים? אחד מהשבע עיניים, זה רבי יצחק. ונענה מן השמיים שאכן יישאר רבי יצחק בן החיים. אבל בתנאי שביום הסתלקותו של רבי שמעון בר יוחאי ניקח איתו גם את רבי יצחק. נרדם רבי יצחק ואבא שלו נגלה אליו ואמר לו, פני, הכל היה מוכן, שאתה תגיע כבר לעולם האמת. והוא, אבא שלו, וכל קדושי מעלה, היו מוכנים, מלובשים בבגדי חג, ומקבלים את פניך, רצו לקבל אותך. ורק צער אחד קטן היה לאבא שלו, שעדיין לא זכה רבי יצחק ללמד את בנו הקטן תורה. ועכשיו רבי שמעון בר יוחאי עשה מה שעשה, סילק את מלאך המוות, הסיר ממנו מיטה, ואחר כך כשהוא עלה איתו. הרב הקדוש מסברן מביא את ההמשך של המעשה. פעם אחד רבי יצחק הלך בדרך, פגש בו איזה עני. אמר לו העני, תשמעו טוב מוריי ורבותיי, משהו מפחיד. אמר לו העני, תן לי נדבה, רוצה לאכול. הם היו עניים, בשביל לאכול. אמר לו רבי יצחק, תשמע, יש לי רק חצי מעה, חצי מטבע. מה אתה יכול לקנות בזה? אמר לו העני, גם לי יש חצי מעה. אני אצרף את החצי מעה שלך עם החצי מעה שלי, אני אקנה משהו להשיב את נפשי. נתן לו רבי יצחק את החצי מעה. בלילה ההוא, בחלום הראו לו שהוא עובר בים. הוא עובר בים, ותופסים אותו ורוצים לזרוק אותו לתוך הים. ופתאום הוא רואה את רשב"י, מושיט לו יד להציל אותו, אבל היד שלו רחוקה מהיד שלו, של רבי יצחק. ויש ממש מרחק מאוד מאוד זעיר כדי שיוכל להחזיק אותו, לשלוט אותו בתוך המים. ואז מגיע אותו עני שהחיה את נפשו. הוא לוקח את שתי הידיים ומחבר אותם ביחד, ואז רשב"י שולף אותו מתוך המים. אז הוא הציל אותו. כשהשכיב רבי יצחק משנתו, נפל בפיו הפסוק, אשרי משכיל אל דל, ביום רעה ימלטהו השם. והיינו, שאפילו שהצלתו הייתה על ידי רשב"י, אבל אם לא היה בא העני הזה, רשב"י לא יכול לעזור לו. רשב"י לא יכול לעזור לו. עכשיו מוריי ורבותיי, עוד יותר לעומק. מי שלח לך את העני הזה? מי שלח אותך? אתה צריך סייעתא דשמיא, אשרי משכיל, בא לך עני, מבקש ממך. זה לא סתם. שלחו לך אותו, לך תדע מה הצעדים הבאים. אז מוריי ורבותיי, בזאת התחלנו, בזאת אנחנו מסיימים. גדול כוחו של רבינו שמעון בר יוחאי, כוח עצום, בפרט לאנשים הפשוטים ביותר. כמו שחתם עליהם בבית הארון, גושפנקה, שרבי שמעון נותן עזרה מיוחדת לאנשים פשוטים. עשרות אלפי סיפורים, לא מאות אלפי סיפורים, שקורים בתקופתנו. אני הבאתי סיפורים פה משנת תשע"ה, משנת תשע"ג. סיפורים חדשים, כל שנה מתווספים למלאי של רבי שמעון בר יוחאי, בלי סוף סיפורים מבני דורנו. אנשים מחלות קשות, אנשים עם בעיות שהיה בלתי אפשרי לפתור אותם. היחידי בעולם
שעמד להם ופתר להם את הבעיה, זה רבי שמעון בר יוחאי. אבל אמרנו, כשאתה בא עם אמונה יוקדת, כשאתה מגיע על רבי שמעון בר יוחאי, אתה לא הולך אחר כך לקבר אחר. כי אם אתה הולך לקבר אחר, סימן שלא שמחת עליו להשאיר פה את כל החבילה. אתה הולך לאף מקום. אתה הולך רק לרשב"י. ושם אתה יושב, ושם אתה צורח, ושם אתה עושה באמת שאתה מרגיש שזה אמיתי, אתה תרגיש שהשארת שם אבן. איך אמרו? כל האבנים בדרך לרשב"י, זה מה שאנשים במשך דורות השאירו שם. ורשב"י מציל את כל העולם כולו, את כולו, יכול להציל אותו. גם בזמננו. בימים ההם, אז השם יזכנו שלנו בשועה, בברכה, בהצלחה, בזכותו הקדושה של רבי שמעון בר יוחאי, יעמוד מעדנו, ושנזכה כולנו בעזרת השם רק לתשועות, לנחמות, ושיביא לנו את הדבר שאנחנו מחכים לו. אנחנו אומרים בבר יוחאי בסוף, אנחנו אומרים שיבוא ויגלנו עם משיח צדקנו. אמן. ובחנה בן עקה שאומר אז הקדוש ברוך הוא זאת עם ישראל.